קודם כל, את לא באמת יודעת את זה. את לא יודעת את זה בוודאות. סטטיסטית. או מניסיון קודם. כן, אבל את לא באמת בטוחה. כן, אבל אמונה בעצמי זה לא מספיק חזק, את יודעת, כי פתאום זה יכול להיות לגלות שזה אמונה לא אמיתית. הסטטיסטיקה יכולה להשתנות, כי זה סטטיסטיקה. נכון. אז פה עבדתי על עצמי באמת, על הרצון להבין שאין הבדל בין כן ולא. אין הבדל, אני נהנית מהשיחות. אבל אם תגידי שאין הבדל בין כן ולא, גם לא תנסי לשכנע אותו. את לא באמת מאמינה שאין הבדל בין כן ולא. היא אומרת שהיא ניסתה לשכנע את עצמה, שזה לא משנה מה לקוח להגידי לו, אני נהנית בעצם השיחה. אבל ככל שתחשבי את זה יותר, ובאמת תחשבי את זה, ככה גם השיחות פחות יהיו אפקטיביות. כי אם אני לא אכפת לך מכן ולא, אז את יכולת, אפשר לא לדבר איתו בכלל, בשביל מה לדבר איתו? אני אומרת שאני מודעת למטרה שלי. וכשאני מגיעה להתאמות מסוימת של שיחות, ויש לו, אז בעבר הייתי לוקחת את זה למקום שמקשה עליי, להמשיך לשיחה הבאה. אז אתה לוקח את זה וכן, אוקיי, עכשיו כרגע, לא נוח לו, לא מעוניין, לא טוב לו, אז נקסט. אתה ממשיך לבא ומנסה כאילו לשים אחורה את, את השיחה הקודמת. כדי להגיע באמת כאילו לכמה שיותר אנשים. כי יש כאלה שכן, כשתחשוף את עצמך, אז זה מתאים להם באותה נקודה להגיד לך כן, כמו שזה קורה. וגם מתוך ה-20 שאתה עושה, אז 20 גם יגידו לך לא, זה גם בסדר. העניין אצלי, שאני כשאני מגיע למקום של נוחות, יש לי מספיק, ואני יודעת שאני צריכה לתרגל את זה בעניין של משמעת, לעשות את זה יום אחרי יום אחרי יום אחרי יום, כדי לא להגיע למקום של הדקה ה-90. אז כשיש לי אזור של נוחות, אני יודעת שיש לי מספיק, אז קל לי לדחות את זה. להגיד, יש לי תירוץ, יש לי לא נוח, זה לא זה, אני עסוקה מדי, דברים כאלה. טוב, תקשיבי, בואי נתקדם בסיפור, מאוד פשוט. Yeah. היא צריכה מדי פעם לדבר עם לקוחות, והיא מפחדת לדבר עם לקוחות. בפרט כשזה, כן, בסוף צריך יכולה להיקשר. עכשיו בוא נסביר את הסיפור. פחד לדבר עם לקוחות, הפחד הוא לא מלדבר עם הלקוח, הפחד הוא מה שיכול לקרות אם תדברי עם הלקוח. קודם כל בוא נבין, זה לא הפחד לדבר עם הלקוח, דברי איתו, מה אכפת לך. הפחד מה יכול לקרות אם אני אדבר איתו והוא יגיד לי לא. עכשיו זה מדע מדויק לדברים האלה, זה לא בערך זה בדיוק. מאוד פשוט. כל זמן שאת רוצה שהלקוח יגיד לך כן, מחויב שתפחדי שהוא יגיד לך לא. ככל שאת יותר רוצה שהוא יגיד לך כן, כך יותר תפחדי שהוא יגיד לך לא, אלא מה, שלפעמים את כל כך מפחדת משהו אחר, שכבר את לא זוכרת שאת מפחדת, כאילו לא זוכרת שאת מפחדת שהוא יגיד לך לא. אבל בעיקרון לא משנה מה, כמה את רוצה שהוא יגיד לך כן, זה כמה את מפחדת שהוא יגיד לך לא. ואין בלתו. עכשיו, הפחד שהוא יגיד לך לא, הוא בעצם מדרבן אותך להשתפר, לצורך העניין. כי אם את מפחדת שהוא יגיד לך לא, רוב הסיכויים שתעשי מה שאת רוצה, ואז הוא כנראה ויגיד לך לא. בדרך כלל. כי את לא חברת חשמל, נגיד לדוגמה, ששם תגיד לא רוצה לקנות, תשאר בלי חשמל. אתה חייב לקנות בכל מקרה, לא משנה כמה זמן, אתה חייב לשלם. בדוגמה, אז תחריב את חברת חשמל, אין לך ברירה. באתי להגיד שלפעמים, אם היית מוכרת מוצר שהוא מחויב, את יכולה לדבר איך שאת רוצה, לדבר אדם בה, שיגיד לא. מה, יש עוד כמו מיליארד. מבינה, ומאחר שזה לא מוצר שהוא חייב לקנות, ומאחר שיש לך מתחרים, המוצר שלך הוא לא מחויב, הוא רק אפשרי, והוא לא יכול לקנות ממך, הוא יכול לקנות מישהו אחר, הוא יכול גם לסדר את הכסף בלעדייך, וכו' וכו'. לכן, יש יותר סיכוי שהוא יגיד לך לא, ולכן את יותר צריכה לשכנע אותו, להגיד לך כן ולא לא, וככל שאת רוצה יותר יהיה פחד. מה שאני בעצם מנסה לומר לך, זה שהאמת היא, שבמשחק, שאת משחקת מול הלקוחות, כי בסוף זה משחק, כי הכל פה זה משחק, במשחק חייב שיהיה פחד. חייב שיהיה פחד ואין דרך להשתחרר ממנו. עכשיו, אלא מה? יש כמה דברים. דבר ראשון, את יכולה להפחית אותו על ידי שתזכרי שבסך הכל הכלי זה משחק. זאת אומרת, ככל שתשכנעי את עצמך יותר, לא אכפת לי שהלקוח יגיד לי לא, ולא אכפת לי שלא יהיה לי לקוחות, ולא אכפת לי שלא יהיה לי עסק, ולא אכפת לי להיות מנסית, ולא אכפת לי למות, ולא אכפת לי מכלום, ככה פחות יהיה אכפת לך שהלקוח יגיד לך לא. עכשיו, זה לכיוון של לא אכפת לי אם יגיד לי כן או לא. עכשיו, מצד שני, את יכולה גם לזכור את היתרונות שנותן לך פחד שהוא יגיד לך לא, כי זה גורם השיחה להיות יותר מעניינת, כי יותר מאתגרת, כי מידי יודעת מה שהוא יגיד לך כן, זה משעמם אותך. אז עוד פעם, אין אפשרות לגרום לה לא לפחד שהיא עושה שיחת מחירות עם לקוח, אלא אם כן, או שהיא רוצה שהוא יגיד לה לא, או שלא אכפת לה אם הוא יגיד לה כן או לא, ואז בכל מקרה היא סתם, כאילו אין את זה כבר שמשמעות לשיחה הזאת.
ברגע שיש לך, ואז כנראה גם לא היית משוחחת איתו, כי באמת לא אכפת לך אם הוא יגיד לך כן או לא. עכשיו זה אותו דבר, עכשיו זה אותו דבר, כמו נגיד לדוגמה, נגיד להתחיל עם בחור, להתחיל עם בחור, זה אותו דבר. זאת אומרת, תגיד לי כן או לא, מפחדת להתחיל איתו, נכון? כן או לא, אבל מצד שאת אומרת, טוב, בוא נגיד שלא אכפת לי אם הוא יגיד לה, אז אם לא אכפת לי שיגיד לא, אז למה נתחיל איתו? נכון? אבל מתחילה את הכל שהוא יגיד לך כן. אז כאילו, את מנסה לרמות את עצמך, את אומרת לו, אני אגיד שלא אכפת לי שהוא לא יגיד לי כן. אבל אם באמת לא אכפת לך, אז למה את מתחילה איתו? כאילו, זה סוג של מרמה עצמית כזאת, כן? וזה לא תמיד עובד. כי זה סוג של פרדוקס, כי אם באמת לא אכפת לך. או בוא נכניס לעצמי לראש, אני בכלל לא רוצה אותו, אז אם את בכלל לא רוצה אותו, אז למה אני בכלל פונה אליו? עוד יותר. אותו דבר מול הלקוח, אותו דבר בדיוק, כמו נגיד, זה בדיוק ככה עובד פחד. עכשיו עוד פעם, אני מסביר לך מה יש מאחורי הפחד הזה. הפחד לדבר עם הלקוח נובע מכך שפה יושבת לך מחשבה שאומרת, אני מאוד רוצה שהלקוח יגיד לי כן, כי אני מאוד רוצה להרוויח, כי אני מאוד רוצה להצליח, כי אני מאוד רוצה עוד מאוד רוצה לעזור לו. לעזור לו? אוקיי. ואני מפחדת שהוא לא יוכל להיעזר בך, שהוא יסתייך, הוא אומר, איך הוא יחד מלעדייך? תגידי לו, תקשיב, אני רוצה לשתף אותך. לפני ששוחחתי איתך, פחדתי. אני לך, למה פחדת? כי חשבתי שאתה לא תקלוט שאני יכולה לעזור לך, אבל אתה תתקע בבוט. זה גם בשיטה. השאלה היא באמת זה מה שאתה מפחדת, שהלקוח יישאר מלעדייך, איך הוא יחיה? לא, אני לא פחד שישאר מלעדייך. בסדר. אל תדאגי לפחדים שלך. אם את כל כך מפחדת שהוא לא יוכל לעזר בך, תגידי לבוא בחינם, אני אעזור לך, ורוב הסיכויים שיגיד לך כן, נכון? אם את כל כך רוצה לעזור לו. אוקיי? אז את תסתכלי עוד פעם. מחויב שתפחדי. למה? כי יש לך רצון שאומר, אני רוצה להצליח. עכשיו, יש כמה, אני עכשיו מסביר עוד פעם. אחד, להבין את היתרונות שבפחד, להבין שהפחד מניע בכלל את כל הסיטואציה, שאם לא תפחדי משום דבר, לא יהיה חיים, לא יהיה עסק, לא יהיה שום עניין. יותר מזה, הפחד גם נותן לך את השמחה כשהוא אומר לך כן, כי אם לא תפחדי שהוא יגיד לך לא, גם לא תגידי איזה כיף סגרת המספר. בסדר, אבל לא פחדי שהוא יגיד לך לא. נראית, זה אותו דבר. אם את מפחדת שהוא יגיד לך לא, ככה עצמך שהוא אומר לך כן. עכשיו, אני אגיד לך עוד דבר. בכל פעם שאת מצליחה לגרום ללקוח להגיד כן, עצמך מזה, תתכונני אחר כך לפחד בשיחה הבאה. עכשיו, מבית מסוים, את לא מפחדת כי את מאמינה בעצמך. מבית שני, את עוד יותר מפחדת, כי את אומרת, ואם עכשיו אני לא אצליח. לפעמים, אם הרבה אנשים אומרים לך לא, היא אומרת, טוב, מה יקרה? אז עוד אחד תגידי לו, מה אכפת לי? ואם כל כך הרבה פעמים אמרו לך כן, עכשיו את מתה מפחד שיבוא מישהו שיגיד לך לא. שזה לפעמים אנשים מצליחים, הם עוד יותר מפחדים לקחת סיכונים, כי מפחדים לשבור את המיתוס שהם מצליחים. לפעמים ההוא של נלם, לפעמים ההוא הכישלון, יותר קל לקחת סיכונים, יותר קל להצליח. הוא אומר, אני בכל מקרה אני כישלון, מה אני אגיד לזה? אני כישלון? אני תמיד נכשלתי, זה לא חדש. עכשיו, מה שכן, כשאת שמחה, תזכרי משהו פשוט. כאשר את שמחה מכך שלקוח אומר לך כן, את מחזקת פה את המחשבה שאומרת, יותר טוב שיגיד לי כן, מלא. כאשר את מחזקת את המחשבה שאומרת, יותר טוב שיגיד לי כן, מלא, את בעצם מחזקת את הפחד שאומר, אוי אוי שלא יגיד לי לא. תזכרי את זה בזמן אמת. עכשיו, הרעיון באופן כללי אומר שלכל הסיטואציה עצמה תתחסי כסוג של משחק, אם את רוצה. אם את רוצה את הדרמטיזציה של הכן והלא, אז כל בוקר תגידי, אוי, אם יגידו לי לא, אני שוקלת להתאבד. אוקיי? ואז אם יגידו לך כן, תגידי, אני אצלו חיי. בסדר? עכשיו, אבל אם את לא רוצה את הדרמטיזציה, אז תקומי בבוקר, אל תרוץ ישר לעבודה. תעשי משהו אחר. וכל פעם שתבוא לך מחשבה שאומרת, רגע, אבל אני חייבת לעבוד, תגיד, צריך, לא, אני לא חייבת לעבוד, לא יקרה כלום, לא יקרה כלום, אני לא אעבוד. אחר כך תלכי לעבוד. כאילו בבוקר, לפני שאני מתחילה את העבודה, תזכרי שאת לא באמת, שזה לא באמת מחויב. כאילו, ועכשיו, עכשיו בוא נפתח את זה. אם כל בוקר לפני העבודה, נגיד, היא לא תתחיל ישר לעבוד, אלא היא תתחיל לעצמה שזה לא משהו שהיא לא עובדת, שאלה היא, כמה תתעקש לעשות את זה עד הסוף. למה? כי אם נגיד עכשיו יכולה להגיד לעצמה, אוקיי, אני לא ארוץ הבוקר לעבודה, אני אגיד לעצמי שלא אכפת לי שאני לא עובדת. אז תקפוץ למחשבה שאומרת, מה, לא אכפת לך לא לעבוד? תגיד לו, לא אכפת לי לא לעבוד. אז המחשבה תגיד לה, רגע, למה לא אכפת לך לא לעבוד? עכשיו, השאלה מה יקרה פה בנקודה הזאת? אם היא תגיד, לא אכפת לי לא לעבוד כי יש לי, אז היא תגדיל את הפחד, ומה יקרה אם לא יהיה לך? ומה יקרה כשמחר לא יהיה לך? לכן, אם את רוצה להתייחס לעבודה כמשחק, את חייבת ללכת עם החוסר פחד עד הסוף. מה זאת אומרת עד הסוף? אני לא מפחדת לא לעבוד,
כי לא אכפת לי מהדבר הכי גרוע שיכול לקרות לי, בלי סיבה. זאת אומרת, אם את תגלי את חולשה ותביא נימוק למה את לא מפחדת, זה בעצם משאיר את הפחד. ואם את מנסה להכניס לעצמך למוח, אני לא מפחדת שהלקוח יגיד לי לא, כי משהו, אז את מפחדת. וצריך להיות, אני לא מפחדת שהלקוח יגיד לי לא, ככה. וגם אם יקרה, אז מה? מה אכפת לי? עכשיו, כי אם אני אומר לך, מה, את לא מפחדת שהלקוח יגיד לך לא? את אומרת לי לא, למה את לא מפחדת שהוא יגיד לך לא? עכשיו, כל פעם שתגידי לי, כי את חושפת פחד אחר שלך. כי הכי הוא בעצם פחד, כי בעצם תלויה במשהו. אז את מפחדת שיקרה, כי את מפחדת שיקרה משהו. ואם כן יקרה, ואז בא לך מחשבה, ואם כן יקרה, ואת לא יודעת. אך את יודעת שבסוף יקרה אם כולם יגידו לך לא, נכון? לכן, הכי טוב לא להיכנס לכי. אם את נכנסת לכי, את מסתבך, את מתחילה, את מעוררת אצל עצמך עוד פחדים. אז איך אני מפתח את זה? יפה. עכשיו הנושא פשוט, השאלה היא, כמה את רוצה לפתור את זה? לא. אוקיי, כמה מאוד. תודעת. ואם לא, מתאבדת? לא. איפה, אז את יודעת, מאוד באופן יחסי. עכשיו, עכשיו. לא, לא. אוקיי, בסדר. אז אני רוצה להגיד לך משהו. ברמה העקרונית, ככל שתקחי יותר תהליכים בחיים ותביני שהם אפשריים ולא מחויבים, כמו מה שעשינו קודם מדובר עם פחד מוות, כמו עם כל נושא שהוא, כל דבר שאת חושבת אני חייבת אותו, לנסות להתבונן למה אני לא באמת חייבת אותו, ככה זה באופן כללי יוריד לך את הלחץ גם לגבי לקוחות. אז תוכלי ליהנות מהמשחק. עכשיו, אבל זה צריך להיות לרוחב, לא רק בנושא הזה. זה בדיוק כמו שאומרים לבינם, בוא תחשוב בהיגיון שאתה לא אמור לפחד למות. הוא מבין את ההיגיון, אבל זה לא עושה לו לפחד למות. למה? כי הוא לא חושב בהיגיון בשאר התחומים. מה את מפחדת יותר? שהלקוח יגיד לך לא למות? למות. נכון? היגיון. יפה. עכשיו, מה זה אומר? הסיבה שהיא יכולה להבין בהיגיון שזה לא משנה אם היא תמות או לא ועדיין לפחד, זה בגלל שאפילו אם הלקוח היא מבינה בהיגיון שזה לא משנה אם לא ועדיין לפחדת. זאת אומרת, אם את רוצה להגיע למצב שאת לא מפחדת מהמוות, את חייבת קודם כל לא לפחד בגלל שלא כך אני נחלו. נכון? כאילו, את צריך להתחיל בקטן. עכשיו, מה זה בעצם אומר? ואם את רוצה לא לפחד בגלל שלא כך אני נחלו, אז את לא צריך להתפחדי קודם כל דברים יותר קטנים. זה עובד בדיוק אותו דבר. מה שאני בא להגיד, יש פה סוג של תפיסה כללית, שאומרת עד כמה את רואה את הדברים בפרספקטיבה מלאה, ועד כמה את רואה רק צד אחד של המטבע. אם כשאת קמה בבוקר, את רואה רק צד אחד של המטבע, הפחדים מצטברים. מצטברות גם ההצלחות, מצטברות גם ההצלחות, אבל מצטברים מהפחדים. עכשיו, אם את רוצה, באופן כללי צריך לשנות את כל הגישה, שאומרת, כל פעם שעוברת לך בראש מחשבה, אני חייבת, לא חייבת, רוצה. אני מוכרחה, לא מוכרחה, בא לי. זה בטוח נכון, זה לא בטוח נכון. אני עכשיו חושבת שזה נכון. כמה זה טעים? לא, לא, זה לא טעים. לי כרגע זה טעים. את כל מה שנראה לך כאובייקטיבי להפוך לסובייקטיבי. אינם כאילו כל התפיסות המחויבות להפוך אותן לאפשריות. כמה שיותר. כמה החולצה הזאת יפה? היא לא יפה. אני כרגע בעיניי נראית לי יפה. יותר מחולצות אחרות. אבל אני את זאת יפה. עכשיו, אם את עושה את זה כקונספט כללי בחיים, אז במילה גם בסדר, אז אני לא יודע לי לא, לא קרה שום דבר. כי זה לא הוא חייב להגיד לי כן. אני כרגע רוצה שהוא יגיד לי כן יותר משיגיד לי לא, אבל מצד האמת זה לא באמת משנה, כי אני בכלל גם רוצה שיגיד לי לא, כי וכו' וכו'. זה באמת מהרצון, באמת פחד. אני רוצה. יפה, אבל השאלה היא, זה לא אני חייבת, זה אני רוצה. אני רוצה. עכשיו השאלה היא, אבל איך את גורמת לעצמך להגיד אני רוצה ולא אני חייבת? כי את יודעת, כי אדם יושב לך, אני רוצה לאכול או אני חייבת לאכול? אני חייבת לנשום או רוצה לנשום? חייבת לנשום. יפה. עכשיו השאלה היא, איך הופכים את מוצאת סיבות, למה אני רוצה? מוצאת סיבות, למה? למה אני רוצה? למה בעצם אני רוצה? נכון, לא, עוד פעם, למה אני חושבת שאני חייבת? דוגמה, דוגמה, יש, אני חייבת לנשום. איך הופכים אני חייבת לנשום, אני רוצה לנשום? אומרים לעצמך מה יקרה, אני לא אנשום. לדוגמה, או, למה אני כל כך רוצה לנשום? עכשיו, ככל שעושים את זה יותר פעמים על יותר דברים, ככה בעצם מגלה את בדיוק את מה שעשינו קודם יומן, את אותו דבר. בעצם מגלה, עכשיו בצד האמת האמיתית זה לא משנה בכלל, ויש לי פה משחק שאני משתתפת בו, ואני נוקט את צד שאני מעדיפה את זה יותר מזה, וזה נגמור הסיפור. עכשיו זה פשוט, לא, זה פשוט אבל צריך ליישם את זה. זאת אומרת, פשוט כשעושים את זה. הרעיון הוא עוד פעם לקחת כמה שיותר תהליכים בחיים,
באופן כללי, וגם את הנושא הספציפי, ואנחנו גם עכשיו ניקח את זה אולי קצת, של מה יקרה אם הלקוח יגיד לי לא, ולהתחיל להטיל ספק. ולהביא את עצמך למצב שבאמת ובלב שלם, את אפילו מצד מסוים מעדיפה שהוא יגיד לך לא. לא. כדי לסבול. אל תלכי אותם על הטוב, תלכי על הרע בכלל. אוקיי. אבל בואי נגיד להשתפר. אוקיי, עכשיו, מה, ולמה את רוצה שכולם, תראי, מה החיסרון במה שהיא אמרה? אני רוצה שהלקוח יגיד לי לא כדי להשתפר. כי זה מסלוק, כי זה טוב ללקוח אחד. אם אני אגיד לך, ולמה את רוצה שכל הלקוחות יגידו לך לא? יפה. לכן, מה שאני אמרתי, אני רוצה שהלקוח יגיד לי לא כדי לסבול, זה נכון גם נגיד לכל הלקוחות יגידו לך לא. את הבאת טענה חלשה. אני רוצה בכלל שהלקוח יגיד לי לא כדי להשתפר. כן, אם נגיד לך, ולא אכפת לך שכל הלקוחות יגידו לך לא? יפה. לכן, אם תקחי טענה יותר מוזרה, כגול, אני רוצה שהלקוח יגיד לי לא כדי להרגיש רע. מה שאני רוצה להרגיש רע? אבל אם תצליחי לשכנע את עצמך שאני רוצה שהלקוח יגיד לא כדי להרגיש רע, אז אני אגיד לך, רגע, ולא אכפת לך שכל הלקוחות יגידו לך לא, תגידי עוד יותר טוב, אני ארגיש עוד יותר רע. מה בעצם? שאז לא תפחדי שיגיד לך לא. אז תוכלי להגיד. השאלה, לא, נכון, השאלה היא למה מלכתחילה שתחשבי שאם תרגישי רע שזה יותר טוב. אבל עוד פעם, אבל בוא נתחיל מההתחלה. נגיד שהלקוח יגיד לך לא, בוא ניכנס, קודם כל תתרכזו פה שתי אסטרטגיות. אחד באופן כללי, לקחת דברים שנראה לך שהם מחויבים ולהפוך אותם אפשריים, ובאופן פרטי, הנושא הספציפי הזה, גם אותו. עכשיו בוא ניכנס פנימה. למה את לא רוצה שהלקוח יגיד לך לא? או במילים אחרות, למה את רוצה שהלקוח יגיד לך כן? זה בעצם מעלת אותו דבר. אז מה את רוצה לענות לי? למה את רוצה שלקוח יגיד לך כן, או למה את לא רוצה שלקוח יגיד לך לא? עכשיו עוד פעם, המטרה של השיחה זה לא לגרום לה שלא יהיה אכפת למה הלקוח אומר, זה לא לגרום לה לא לדבר עם לקוחות, זה לא לגרום לה להתאבד או לא לאכול. המטרה של השיחה זה לגרום לה שלפני שהיא מדברת עם לקוח, היא תזכור, אני לא חייבת שהוא יגיד לי כן, אני רוצה שהוא יגיד לי כן, וזה רק משחק. זה המטרה. זה המטרה המוצהרת. האם זאת המטרה? מי יודע? אבל זאת המטרה המוצהרת. אז תעזור את השאלה. למה את רוצה שהלקוח יגיד לך כן ושלא יגיד לך לא? כי אם הלקוח יגיד לי כן, אם יגיד לי כן, יהיה לי אפשרות להיפגש איתו, יהיה לי אפשרות לשכנע אותו. לתהליך, אני ארוויח מזה יותר כסף, זו סיבה אחת. אז מה את רוצה? אוקיי, מה את רוצה? להיפגש איתו ולשכנע אותו, או את רוצה את הכסף? אני רוצה להיפגש איתו. אם תדעי שלא יוצא לך עם זה כסף, אם תדעי שלא יוצא לך עם זה כסף, אתה יודעת? לא, אני אפגש איתו. רגע, זה הבנתי, זה תספרי ללקוח, אני שואל שאלה אחרת. אם תדעי שאת נפגשת איתו, ואת בכל מקרה לא מקבלת ממנו כסף, את עושה את העבודה והוא לא משלם לך. אני מגיעה לפגישות בחינם. לא, אבל אם את יודעת מראש שגם תסדר עסקה הוא לא ישלם לך, את עדיין הולכת לעשות את העסקה. את יודעת מראש שהלקוח הזה אין לו כסף. היו עסקאות כאלה שבכל זאת לקחת. אבל את יודעת שגם אם תעשי את העבודה, הוא לא ישלם לך. למרות זאת לקחת. למה לקחת? כי ראיתי בזה אתגר, משהו לשפר לעצמי. אוקיי, בסדר. אז זה בשביל האתגר. כן. אוקיי, אבל מה חשוב לך יותר? גם וגם, נגיד. גם וגם. אוקיי, נגיד ראיתי הזדמנות להתנסות איתו, נגיד במשהו. כן, ללמוד. אוקיי, אז בואי נתחיל מהתחלה. אז את לא רוצה, אז את רוצה שהלקוח יגיד לך כן, כי... אחד, כדי גם ללמוד, לשפר את עצמי, לאתגר את עצמי במקרים שאדם לא ראיתי. זה מגדיל את עצמי, כי זה מגדיל... לא, ובואי נדייק. לא, לא, שנייה, בואי נדייק. את רוצה שהלקוח יגיד לך כן, צריך לדייק בדברים האלה. כן. לא כדי לשפר את היכולות שלך, כי לא בטוח שתשפר את היכולות שלך, אולי זה סתם לקוח בנאלי. את רוצה שהלקוח יגיד לך כן, כדי שיגדיל את הסיכוי לכך שתהיה לך אפשרות לשפר את היכולות שלך. כי מצד שני, יכול להיות שגם תשתעממי. אבל צריך לזכור בדיוק. בשביל הסיכוי. נכון, בגלל שיש לך פה אופציה להתפתח. אופציה, לא בגלל שזה יגרום לך להתפתח, אלא בגלל שיש לך את האופציה להתפתח. לבחון את האפשרות לצלוח. אתם מבינים? בשביל האופציה. ריכוז, ריכוז. זה קריטי בדברים האלה לדייק בדיוק. למה? כי אם אתה מתחיל בהתחלה לעשות את עצמך, אחר כך אתה בכלל יוצא באיזו יציאה אחרת. אתה צריך בדיוק זה. זאת אומרת, זה לא אני רוצה לסגור עם העסקה, עם הלקוח, כי זה יגרום לי להתפתח ולמוד דברים חדשים, כי אולי זה יגרום לי להתפתח ולמוד דברים חדשים, באותו מידה זה גם יכול לעשות לך דברים רעים. אוקיי. זאת אומרת, אחד, אמרנו, כדי ללמוד, כדי, בשביל להגדיל את הסיכוי, להגדיל את הסיכוי לכך ללמידת דברים חדשים, לאתגרים, נכון? מה עוד? סיבה נסיון להגדיל את הסיכוי להרוויח יותר. נכון, להגדיל את הסיכוי להרוויח כסף. מה עוד? זהו?
הסיכוי להיות הכי טובה בתחום שלי. למה את רוצה להיות הכי טובה בתחום שלך? כדי לעזור לכמה שיותר אנשים. ולמה את רוצה לעזור לכמה שיותר אנשים? זה. את לא יודעת? אז מה אכפת לך? אז תוותרי על זה. יודעת, ולא יודעת את זה. לא, אז לא, אבל אני יכולה להגיד שזה בגלל הכסף, ואני יכולה להגיד שזה לקבל נגיד כבוד, הערכה. וגם כן תירוץ טוב. נכון? למימוש. מימוש עצמי. אוקיי, עכשיו מימוש עצמי. בוא נרשום כבוד, הערכה, וגם מימוש עצמי. נגיד את זה עכשיו. מימוש עצמי. אוקיי, הלאה. עכשיו, בעצם זאת אומרת שהסיבה שאת מפחדת שהלקוח יגיד לך לא, זה כי את מפחדת לאבד את ההזדמנות לאתגר חדש, מפחדת לאבד את ההזדמנות להרוויח כסף, מפחדת להפסיד את ההזדמנות לקבל איזו הערכה חברתית, ומפחדת לא לממש את עצמך. שלא תממשי את הייעוד שלך. מה זה קרה? מה? מאחורי הלא הזה יש את כל זה. יפה, זה ועוד דברים נוספים שלא פורטו. ברור. יפה, זה תמיד עוד דברים. אוקיי, עכשיו מה עושים? עכשיו איך בעצם גורמים לך לא לפחד שלקוח יגיד לך לא? אם את רוצה את האמת האמיתית, מה שצריך לעשות זה להיכנס אחד אחד מאלה ולעשות את אותו תהליך עוד פעם. תסתכלי, תביני איך זה עובד. אני רוצה שלקוח יגיד לי כן, ולא אגיד לי לא. למה, איך מפרקים את זה? איך הופכים את זה לאפשרי ולא למחויב? שואלים, למה אני רוצה שיגיד לי כן ולא רוצה שיגיד לי לא? ואז מביאים סיבות. עכשיו, כל אחד מהדברים האלה צריך לעשות בדיוק את אותו תהליך. למה? כי לכאורה, אני חייבת, אני מאוד רוצה אתגרים חדשים, אני מאוד רוצה להביא כסף, אני מאוד רוצה הערכה, אני מאוד רוצה מימוש. אז זה בעצם הפחדים שלך, כל מה שאת רוצה, זה בעצם הפחדים שלך. מפחדת שיקרה הפוך, זה ההזדמנויות שלך וזה הפחדים שלך. שני הצדים. עכשיו השאלה היא, ואם לא תפחיתי את אלה, אם לא תצליחי פה בראש להגיד, לא אכפת לי שלי חיים משעממים, בלי כסף, בלי הערכה, בלי מימוש, אם לא תצליחי להגיע לכזה דבר, את תמשיכי לפחד, כי המימוש שלך, הכסף, הערכה, האתגר, תלוי בלקוח, בכן של הלקוח. בגלל שזה דל מוקנה. יפה, עכשיו, בדיוק, עכשיו בעצם, אם את רוצה ללכת על כל הקופה כולה, ללכת בגדול, אז מה שעושים, עושים כזה דבר. מה ההפך של כל מה שכתוב פה? אני רוצה להגדיל את הסיכוי לאתגרים חדשים. מה ההפך של אתגרים חדשים? חיים משעממים. חיים משעממים. להרוויח כסף? עוני. כבוד, הערכה, ביזוי, חוסר ערך, נכון? ומה ההפך של מימוש עצמי? ביטול. חוסר, לא. אז בוא נגיד איזה מילה מהגוד. מה? חוסר משמעות, לא, חוסר משמעות, חיים חסרי משמעות, חיים חסרי משמעות. עכשיו השאלה היא כזאת, איך את יכולה לגרום לעצמך לרצות יותר, או במילים אחרות להתנגד פחות, לאופציה שיהיה לחיים משעממים, חסרי ערך, בעוני, בלי משמעות לחיים. עכשיו, אם לא תצליחי, כמה את לא רוצה את הדבר הזה? כמה את לא רוצה חיים משעממים עם עוני, בלי ערך, בלי משמעות? כמה את לא רוצה? מאחד עד מאה? נגיד מאה. אם אתה שואל אותי אם כל זה מתממש לעומת מוות, עדיף מוות. יותר גרוע ממוות. יותר גרוע ממוות. אז את לא צריכה לפחד, כי אם זה יקרה, תתאבדי. אז מה את מפחדת? אין מפחד, אומר שכן, נותן לי את כל זה, אבל לא... לא, אז אין לך מה לפחד שהלקוח יגיד לך לא, כי תגידי מה יקרה. כולם יגידו לי לא, יהיה חיים משעממים ועוני וחוסר וחוסר משמעות, אז אני אדבר. אז יש לי דבר. לא, אבל אני לא רוצה למות. אז אני אדבר. לא רוצה למות, אז אני אדבר. כן, גם לי, לא, שנייה, עכשיו תקשיב, אני מסביר עוד פעם. אבל בוא נניח שנגיד את מפחדת בעוצמה 100. עכשיו, אם את עכשיו, אני מסביר לך את ההיגיון מאחורי הפחד, כי יש עולם שלם מאחורי הפחד. אם את אומרת, אני לא רוצה חיים משעממים, לא רוצה לחיות בלי כסף, לא רוצה לחיות... ועכשיו השאלה, גם למה את לא רוצה חיים משעממים? כי אני לא רוצה לחיות, אני מפחדת למות. אבל אמרת שאת יותר מפחדת מהחיים המשעממים מאשר למות. כי לזמן את מפחדת למות. ואני אומר, אני מפחד שאני חיים משעממים, כי זה גורם לי רוצות להתאבד, אבל מה אכפת לך? אמרת שאת יותר מעדיף למות מאשר חיים משעממים. עכשיו, אני אגיד שאת אומרת, אני מפחדת להיות עניה, נגיד, מפחדת שיהיה לי כסף. עכשיו, מה שמעבור הכסף? שלא שמפחדת שיהיה לך כסף, מפחדת שיהיה דברים שתרצי ולא יהיו. אז זה עוד פעם יגרום לך לפחד לנו שתרצות למות. נכון? כי אחרת מה אכפת לך? אז יהיה דברים שתרצי ולא יהיו. מה אכפת לך? לא, אבל אז אני אשנא את עצמי, אבל לא רוצה לחיות. אוקיי, זה עוד פעם הגענו לאותו מקום. לא נכון? נכון. נגיד שתהיה עניין, מה אכפת לך? אני בוא נלך. מה אכפת לך שתהיה עניין? נגיד שלא יהיה כסף, אז מה? אז לא יהיה מה שתרצי. אז מה אם לא יהיה מה שתרצי? ותסבלי.
לא, אבל לא רוצה לסבול. אתה לא רוצה לסבול. אתה לא רוצה להיות קיימת, אה? זה ברור למה אני רוצה. למה זה לא רוצה לסבול? יש לך תמיד אופציה, לא להיות קיימת. אופציה גרועה ביותר. כן, בכל מקרה, את לא רוצה להתקרב לאזורו. יפה, עכשיו, למה את לא רוצה להרגיש חסת ערך וכו' וכו'? כי זה הרבה מדחוף אותך לאזור, לאזורים שעדיף לא להסתובב. כן, לאזורים האחרים. כן. עכשיו, מה שאני מנסה להסביר, שהמחשבה שאומרת לך, אני לא רוצה חיים משעממים בלי כסף, בלי ערך, בלי משמעות, היא עומדת מאחורי הפחד של לקוח יגיד לך לא. הדרך שלך להתמודד עם הלקוח יגיד לי לא, זה או על ידי מרמה עצמית של הוא בטוח יגיד לי כן, למה שהוא יגיד לי לא, אין מצב שהוא יגיד לי לא. ומאחר שזה לא בדיוק תופס, כי את לא באמת מאמינה לעצמך, אז גם אם את מצליחה לשכנע את עצמך כמה פעמים, אז השקר גדל, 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 ואז בפעם הבאה תמות עם הפחד שאולי יגיד לך לא. תיכנסי לחרדת לא. בסדר? יפה. לכן, הדרך הנכונה להתמודד עם הסיפור, זה לא על ידי לברוח של אין מצב שהוא יגיד לי לא, פתאום שהוא יגיד לי לא, וכו' וכו'. זה פשוט על ידי שאת הולכת לכיוון ההפוך שלו, של מה יכול להיות אם הוא יגיד לי לא, ועם זה את מתמודדת, כי זה בעצם הפחד האמיתי שלך. מבינה את הכוונה שלי? מתמודדת עם כל השלכות של... בדיוק, כי זה בעצם שורש הפחד. את לא בעצם מפחדת מה לא, את מפחדת מהברדק, שזה הרבה יותר גרום ברדק שיקרה לך בחיים, אם תגיד למצב שכולם עוברים לך לא. אז לא תמצאי עבודה, ולא זה, ולא שם, ולא חייך עשרה משמעות, ולא תדעי למה את חיה, ותרצי למות כל יום, ולא יהיה לך אומץ, ואז תחכי למוות, ולא תדעי למה את מחכה, וכולי וכולי. נכון? עכשיו השאלה היא, זה בעצם, למה את כל כך מפחדת מהסיטואציה הזאת? למה את מפחדת להגיע למצב של חיים חסרי משמעות, בלי ערך, חיים משם, למה את מפחדת מזה? תמיד. איך שנולדת אשר אמרת? רגע, אני מפחד את המות. מה שאני זוכרת את זה. מה זה מה שאני זוכרת עצי? מה שאני היה לי שכל. כן. יפה. אז זה לא מההתחלה. מה שאני היה לך שכל. עכשיו, השאלה היא, האם כשאני היה לך שכל, והתחלת לפחד מחיים משעממים, ורקנות, וכו' וכו', האם באמת השכל שלך עבד נכון או לא? זאת השאלה. או במתרגזי. כשנולדת, לא זוכרת שפחדת, את לא זוכרת כלום. עכשיו, מאז שאני זוכרת את עצמי, פירושו מאז שהשכל התחיל לפעול, והזיכרון התחיל להצטבר, אני זוכרת שאני לא רוצה את הדברים האלה. שמה זה בעצם אומר? שאיך שהשכל התחיל לפעול, ישר פחדת משעמום, עוני וכו' וכו'. עכשיו, השאלה היא, האם השכל שאמר לך, תקשיבי, תיזהרי שלא תגיד למצב של חיים משעמם מחסרי משמעות, בלי כסף וכו' וכו', האם הוא אמר לך את האמת או לא? מה נראה לך? אני שואל אותך. מה את חושבת? עכשיו תקשיבי, זה גם לא כל כך משנה מה נראה לי, כי את צריכה להשתכנע. זה סובייקטיבי. יפה, השאלה היא, כן לא, אבל אני רוצה להגיד עוד דבר. זה גם לא כל כך משנה מה נראה לי, למרות שאני אגיד לך מה נראה לי, אבל כי בסוף את צריכה גם לראות את זה בעין. כי בסוף את צריכה לראות את זה. כי את צריכה לראות את הלא באמת משנה. לא באמת משנה? כן. האמת האמיתית, אם את השביעי עם עצמך לעומק, תגידי, אז אני אהיה לי משעמם, ואני אסבול, ואני אסנה את עצמי, ואני אלך לחפש, ליצור קצת עד אטום כדי להשמיד את עצמי בעולם. אז. אז איך זה לא באמת משנה? אה? איך זה לא באמת משנה? אל תשאלי איך זה לא באמת משנה, תשאלי למה זה כן משנה. למה אני חושבת שזה משנה? את תמיד אינסטנקטיבית, מעבירה את נטל ההוכחה לצד הלא טוב. מה זאת אומרת? כמו קדם אמרת, איך תשכנע אותו לא לפחד מהמוות? כאילו, למה שהוא לא יפחד? אמרתי לך הפוך, למה שהוא כן יפחד? בוא נשאל למה שהוא כן יפחד, ואם יראה שאין סיבה, אז הוא לא יפחד. אותו דבר פה. זאת אומרת, רגע, אבל למה זה לא משנה? תשאלי הפוך, למה זה כן משנה? ואז תראי שזה לא משנה. אני לא צריך להוכיח, אם את רוצה לעזור לעצמך, אל תנסי להוכיח שזה לא משנה. תנסי לבדוק למה אני חושבת שזה משנה, ואז תראי שזה לא משנה. מבינה מה אני אומר? בערך, נכון? רגע, מה הבנת אותי? מה הבנת אותי? לא לחפש את הסיבות למה זה לא משנה, לחפש את הסיבות למה זה כן משנה. כן, ועל כל סיבה שקופצת לך, מה זאת אומרת? זה משנה כי, מה לעשות? לשאול, אז מה, למה זה משנה? עד הסוף. הבנת אותי? למה אני לא רוצה, מה את מפחדת? משעמום, חוסר ערך, חוסר משמעות או בלי כסף? מה יותר? לא תזרקי אחד, נגיד. מה את לא רוצה? חוסר ערך. חוסר ערך, אוקיי. חוסר ערך.
למה את לא רוצה להרגיש חסרת ערך? אין משמעות. אוקיי, ולמה את לא רוצה אין משמעות? רקנות. ולמה את לא רוצה רקנות? כי זה אין, זה כלום. ולמה את לא רוצה כלום? זה כלום מוות. ולמה את לא רוצה מוות? אתה אומר לי מה שאחר כך. ולמה את לא רוצה משהו שאת לא יודעת מה שאחר כך? אם הכל רקנות, אז אני לא רוצה כלום. למה את מפחדת בסוף? לא הבנתי, כי מה את מפחדת שיקרה? שתגיעי למשהו שאת לא יודעת מה? אז למה את מפחדת? זה לא רוצה. מה? זה לא מפחדת, זה לא רוצה. כן, זה אותו דבר, אוקיי. למה את לא רוצה? אותו דבר, למה את לא רוצה? למה את לא רוצה חוסר ערך? כי את לא רוצה, אתה שיעמום. למה את לא רוצה שיעמום? יותר תקופה שהרגשתי חוסר משמעות, וזה היה קשה מנסור. ולמה זה היה קשה מנסור? אני הבנתי. למה זה קשה מנסור? הבנתי, נרשם היה קשה מנסוע. עכשיו שואל למה? כי זה היה רקני. אז מה? זה הרגיש רע. למה? למה זה הרגיש רע? כן. זה רגשת, איך אתה יכול לדעת? אני יכול לדעת אם לשים את האצבע לדעת. את רוצה לדעת? כן. אז בואי נברר. בוא. אז אנחנו בודקים. אוקיי. למה? האם את חושבת שרקנות חייבת לגרום לך להרגיש רע? אני רוצה להגיד לך שבסוף, רוב ככל הפחדים של האנשים מתנקזים לאותם פחדים. בסוף אתה מגיע, בסוף אתה מגיע גם אותו פחד, בסוף אתה לא מגיע לשום מקום. או לכלום, אז אתה לא מפחד. אבל בעיקרון כולם בסוף איכשהו, הוא מפחד מפיטורים, הוא מפחד מגירושים, הוא מפחד מזה, בסוף למה? כי אתה מפחד להגיע לרקנות הזאת, כאילו בסוף אתה מגיע לאותו מקום. וכל זה, את בתת מודע רץ לך כשאת צריכה להתקשר ללקוח. כאילו תמיד יש את רואה את השם של הלקוח, רגע, ואם הוא יגיד לי לא, ואז זה עוד אמור יגיד לי לא, ואני אחשוב ככה, ויפטרו אותי, כאילו תראי כמה מחשבות רצות לך בפחות משנייה. אתה יודע, כי נגיד שאת מקבלת אימא, אתה אומר, טוב, התקשר לעוד שעה, כמה זמן לקח לך להתקשר עוד שעה? פחות משנייה. אתם תקלטי כמה דברים עברו לך במוח, ופחות משנייה, כמה חישובים כבר עשית, מה יכול לקרות, ו... עד השנייה הזאת. אה? עד השנייה הזאת. כן, באותו השנייה, כי כל זה עשית, וכאמרת, לא, אני מעדיפה לא להגיע למצב של רקנות, ו... ואז למה בסוף התקשרת? כי אמרת, אם אני לא אתקשר אליו, אני עוד יותר יכולה להגיע לרקנות. בסדר. אז זאת אומרת שבכל מקרה, מי מנהל אותך בסוף? הפחד שלך מהרקנות הזאת. או שאת לא מתקשרת אליו כי את מפחדת מרקנות, או שאת מתקשרת אליו כי את מפחדת מרקנות, אבל בשביל את מפחדת מרקנות. עכשיו, אם את מפחדים מרקנות, אז תוכלי לבחור מה בא לי להתקשר או לא להתקשר. על ידי שקודם כל מחליטים שבודקים למה את מפחדת מרקנות. קודם כל בוא ננסה להבין. בוא ננסה להבין. למה את מפחדת מרקנות? עכשיו אני אומר לך ברמת העיקרון, שככל שתעשי יותר את ההתבוננות הזאת, מה יש מאחורי הרקנות, למה אני לא רוצה רקנות, מה זה אומר לי רקנות, מתי נפגשתי ברקנות, האם רקנות זה רע, למה זה רע, מי אמר שזה רע, אולי זה טוב, אולי זה גם טוב וגם רע, אולי זה בכלל עושה דברים טובים, אולי... אני אקבל בעיה שלי, איך רקנות בעיתה טובה? באמת? את יודעת מתי השנת הכי טוב בלילה? באיזה גיל? באיזה גיל השנת הכי טוב בלילה? בכל זאת, תזכיר לך? כשהייתי תינוקת? כן. למה? מה לך בראש? כלום. רקנות. אבל היה רציתי לאכול, רציתי זה. ישנת, אוקיי. וכשסבת, הלך הוטרדות? בלילה, תכלס, בלילה, תשנה ועבר סביעה. סביעה. ואת נרדמת טוב כמו שנרדמת כשהיית בת שנה והיית סביעה? מה את חושבת? בתפישה שלך. אותו דבר. אם את סביעה מבחינתך את אוכלת, את לא רעבה, תרדן משנה טוב הלך, אז מבחינתך, אם כן... יכול להיות שכשהייתי תינוק, את כנראה שאני יותר, אבל אומרים לה... אוקיי, בסדר, נכון. זה כמובן בדימויים שלנו, אבל בתפיסה שלנו, התינוק, יש לו חיים חסרי משמעות. אין לו שום משמעות, הוא לא יודע אפילו איך קוראים לו, הוא לא יודע מי הוא בכלל, הוא לא יודע למה הוא חי, אפילו לא מופיע את השאלה למה הוא חי. אין לו שום מטרה בחיים, לא אכפת לו למות. כאילו הוא מרגיש בודד במובן, כאילו אפילו לא, אין לו שום שייכות על שום דבר. מה זה נקרא? חיים אלה זה או חיים רקנים? התפיסה שלה. זה יש לי תינוקות יותר רקנות. אז מה יש להם? גדילה צמיחה. לא, אבל כשהם עוד תינוקות, לפי שהם עוד התחילים את הגדילה הצמיחה. הם כל יום גדלים. תראי, כשהם גדלים וצמחים, גם גדל הפחדים והחששות וה... מודעות.
והפחד שהלקוח יגיד לך לא, ואז זה גדל עם הזה מגיע, יפה. אבל למה ישן יותר טוב שהייתי נוקד? כי לא פחד, כי היה לי דברי קנות הזאת, תראה. אני לא יכולה לעשות במקום הזה שכשהייתי... אולי את יכולה. שבמקום הזה שרקנות ולשאול טוב, במקום ריק, ואקום, אותו? אולי את יכולה לחזור לשם. כל הזמן? את יודעת איך את יכולה לחזור לשם? אם את לוקחת את כל, ועכשיו אנחנו נחזור ליותר רחב, אם את לוקחת את כל המחשבות שאת חושבת כאדם בוגר, ומטילה בהם ספק, עד שאת מגיעה לרמה של אבסורד, כמו שתינוק חושב. זאת אומרת, אם נגיד הייתי שואל תינוק, מה אתה אומר על משהו, נגיד מסוים, אם את תשאלי את עצמך מספיק פעמים, למה אני חושבת כך ולא אחרת? כן. אם את תשאלי את עצמך מספיק פעמים, ואם אתה רוצה שטריק, אתה עובר לשם. זה פותר את חצי מהבעיה. אוקיי, אם את תשאלי את עצמך מספיק פעמים על מחשבות שלך, מי אמר שהן נכונות, ולא תפחדי לעשות את התהליך הזה כי הוא מפחיד, אם לא תפחדי לעשות את התהליך הזה, את יכולה כאדם בוגר לחזור לתפיסה של תינוק. ב-100%. ואפילו ללפני מה שהיה תינוק. אם לתינוק יש בעיות, ותשאלי מספיק פעמים מה אכפת לי, מי אמר, תתילי ספק, את תחזרי עוד למצב של לפני התינוק. ואז היא תן לך, שאז את לא תהיה תינוק, תהיה גם וגם. שגם יש לך את השכל של הבוגר, וגם את השכל של התינוק, ואת יכולה לבחור מה בא לך. תינוק יכול לפחד של הכוח רגיל או לא? לא. לא. הוא יכול להיות מאושר מידי של הכוח, מה? יש מי ש... ואם אין מי שיתפל, הוא מפחד שיגידו לו לא? לא. הוא לא מודע. לא מודע אפילו. אני אומר לך, שאם תקחי את המחשבות שלך באופן כלי בחיים, והדברים הכי אבסורדים, ואני שואל את עצמך, מי אמר שזה נכון, גם אם זה מגיע לכדי אבסורד, שזה מפחיד, ואם אני אשתגע, אני מכיר לי משהו, אז לא צריכה לדאוג מה את מפחדת יותר. אבל בכל מקרה, אם תעשי את זה, את בסוף, במו עינייך, תראי שזה חלום. תראי שזה סוג של משחק בסוף. הכל. לא יודע, אשליה, אבל אתה יודע, אתה שאלה כמה מאמינה לה. כן, אשליה, כשאת מבינה שהיא אשליה. אז אם את לא מבינה שיש לה, אז להגיד שזה אשליה, זה אשליה. זה לא אשליה. זה אשליה, אבל לפעמים אני ארגיש שזה מציאות. בכל מקרה, בוא נסכם את העניין. קודם כל, יש שאלות על העניין? כן. מה השאלה? לגבי... לפני כן, רק במשפט סיכום אחד, הנושא פשוט, מאחורי הפחד שהלקוח יגיד לך לא, יש שם סיפור שלם בחיים שלמים מאחורי הפחד הזה. של פחדים, ואתה תמודע, מה יקרה לי, ואם כולם יגידו לי לא, ומה אני חושב על עצמי, ומה חשבו עליי, ומה יקרה לי, מה חשבו עליי, על הסיפורים, מה אני ארגיש. וצריך להיכנס פנימה לתוך הפחדים האלה, ולתוך המחשבות באופן כללי של הדברים שאני בטוחה שהם נכונים, לשאול מי אמר שהם נכונים, ואם תעשי את זה מספיק לעומק, מה יקרה לך? את לא תפתרי את זה, לא תהיה בעיה בכלל מה לפתור. ילד קטן, את לא אומרת לו, בוא נפתור את בעיית הפחדים שלך, הוא לא יודע על מה את מדברת. למה אני מתכוון, זה יותר טוב לפתור את זה. אפילו אין בעיה בכלל. זה לא משאין בעיה. לא, מה? זה לא משאין בעיה. לא, ילד קטן מבין שאין בעיה, או שהוא לא מבין שיש בעיה? הוא בכלל לא מתעסק עם זה. זה בדיוק מה שאני אפילו יותר טוב, זה לא שאת פותרת את זה, זה לא שאת מבינה שאין בעיה, את אפילו לא מבינה שיש בעיה. את אפילו לא מבינה מה קודם רצית לפתור. נכנסים פנימה. איך נכנסים פנימה? על ידי שלוקחים את מה שעשינו עכשיו, ועושים אותו הרבה מאוד פעמים, על הרבה מאוד דברים, נכנסים פנימה, ואז את רואה את, את רואה את הפרספקטיבה המלאה, או לא רואה את הצורות, זה יותר טוב מזה, זה יותר טוב מזה, וכאילו התפיסה הזאת נמחקת לך מהמוח, ועכשיו תגיד לי מה שאת רוצה מה יותר טוב, וזה רק משחק. מה אתה רוצה לשאול? לשאול לגבי זה שהפחד הוא גורם לטיב הפעולה, כל נאמר. נכון, בוא נסביר את זה שנייה. ככל שאת מפחדת יותר, ככה זה משפר את היכולות שלך, משפר את מה שאת עושה, אבל מה שכן, זה עצמו לא בא לפחד, כי אם היה לך שום פחד, אז גם לא צריכה לשפר את מה שאת עושה. כאילו קודם כל אתה מפחד, אתה אומר זה יותר טוב מזה, ואז אתה אומר, בזכות הפחד,
אני נפטר מפחד אחר, אני משפר את עצמי, אבל אם לא לך שום פחד, גם אם אתה אומר, בזכות הפחד אני משתפר. יש לי שאלה על זה. אתה הבנת מה אני עכשיו? לא, לא כל כך. אז אני אסביר אותך. כי מה שאמרת, זה בסוף נפטר, מה שאתה רוצה לשאול, תסתכלו אותם. הפחד עוזר לך להשתפר, אבל הוא עוזר לך להשתפר ביחס לפחדים האחרים שלך. כי הרצון להשתפר הוא עצמו דבר מפחד. כי אם אתה לא מפחד בשביל מה אתה צריך להשתפר? הכל מושתת פה על איזה פחד בסיסי שמניע את כל המערכת. אוקיי? כן. שהוא. משהו. הפחד הכי בסיסי, הרצון להיות קיים, נגיד. זה הכי בסיסי. הרצון לא להיעלם, להרגיש את הקיים. יש לי שאלה על זה. אבל לפעמים, דווקא כשאתה לא פוחד, אז אתה עושה יותר טוב את הפעולה. נכון, זה בדיוק, גם זה נכון. מה הבשורה הרעה? שלפעמים גם הפחד גם משתק אותך, נכון? זה לשני הצדים. פחד גם, גם השכל וגם בלב. אז זה לא מוכרח, זה לא מוכרח שהפחד הוא קוראים הפעולה, לפעמים גם הפחד מסורת את הפעולה. לא, בוא תסתכל. כדי לשפר תהליך, אתה צריך להתאמץ יותר. עכשיו, אתה מתאמץ כשאתה חושב שמשהו יותר טוב ממשהו אחר, אז למען אתה מתאמץ, זאת אומרת, פחד פירושו המחשבה שזה יותר טוב מזה. אז ממילא, ככל שאתה חושב יותר שזה, ככל שאתה חושב יותר שזה יותר טוב מזה, ככה אתה מתאמץ יותר להשיג את הדבר הטוב. מצד שני, לפעמים אתה כל כך חושב שזה יותר טוב מזה, אתה חושב כמה רע יהיה לך מכך שלא תשיג את זה, אז אתה מפחד להתאמץ להשיג את זה. אז איפה הפחד הוא מפריע, ואיפה הפחד הוא משפר, מה שאני מפפס. כי אני, במציאות יש מצבים שהפחד הוא משפר, יש מצבים שהפחד הוא דווקא גורע, מטבע פעולה, מטבע עשייה. הוא אומר, נגיד חרדת מבחנים, הפחד גורם לך ללמוד למבחן יותר טוב, אבל הוא גם גורם לך במבחן לשכוח מה למדת לפני כן. נכון? אתה משצריך לזה. נכון. שנייה, לא, אבל בוא נבין. אותו פחד בדיוק, כמה שאתה רוצה להצליח, זה גם הדרייב לגרום לך להצליח, וזה גם הפחד שלי, גם לפעמים אתה לא עושה את זה, כי מראש אתה מפחד מה יקרה אם לא תעשה את זה. עכשיו, זה הולך לכיוון של המוחלטות והיחסים. אם אתה אומר באופן יחסי, זה, אם אני אצליח במבחן יותר טוב מאשר להיכשל, רק באופן יחסי, אז אתה אומר, בוא נלמד יותר טוב למבחן. אבל אם אתה אומר, לא, אם אני אכשל במבחן זה רע מוחלט, ואם אני אצליח במבחן זה טוב מוחלט, אני כבר משתק אותך. כעת אתה בעצם מפחד מהפחד, זאת אומרת, אתה מעדיף כבר לא לפחד, אתה מעדיף לא להגיד, לא רוצה לעשות את המבחן הזה וזה. לא. זאת אומרת, הפחד הוא בכל מקרה מקדם אותך, אבל לפעמים אתה כל כך מפחד מהפחד, עד שאתה אומר, כבר אני לא רוצה ללמוד בכלל, כדי לא לפחד מהכישלון. אתה כאילו מפחד מה... אתה לא באמת מפחד, אתה מרגיש רע בעצם הפחד. המחשבה שאומרת, זה יותר טוב מזה, מכניסה אותך ללחץ כל כך גדול, שאתה גם אומר, עזוב, אני לא רוצה להגיד זה יותר טוב מזה, זה עושה לי כבר יותר טוב מרע. הטוב שאני אשיג, מאם זה יקרה, הוא יותר, הוא פחות טוב לי מהרע שאני סובל עכשיו, ומה יקרה אם זה לא יקרה. עכשיו, אתה לא מתייחס להפסיק... או יש מצב שאתה פחות מרוכז נגיד. בגלל הפחד, שאתה עושה כולה מסוימת, בגלל החרדה שלך, להצליח, נגיד, אתה פחות מרוכז. אתה עושה אותה, אבל אתה פחות מרוכז. זה נכון. שאלה איך אתה מתמודד עם הפחד? באופן כללי, אז איך אתה מתמודד עם הפחד? תשובה. איך אתה קופה? קודם כל אתה מבין שאין אפשרות להתמודד עם הפחד. כי זה חלק מהחיים. יש לך שלוש אפשרות. לא, אבל לא באופן מוחלט. יש אפשרויות. יש לך אפשרויות. מה האפשרויות? אפשרויות חזור לקרוא. רגע, שנייה, והן עוזרות לך לא לפחד אפשרויות האלה? לא, לא עוזר לא לפחד. אבל זה בדיוק מה שאמרתי, אין אפשרות לא לפחד. בסוף לא משנה איך קורה לזה. אין אפשרות לא לפחד. יש רק אפשרות אחת לא לפחד. בסדר, אבל אתה בכל מקרה סובל, מה זה משנה איך אתה מתמודד עם זה? אחרי שאתה מתמודד ופתרת אותו, אתה כל עושה. בוא נגיד למישהו איך אתה מעדיף לשלם, ככה, ככה או ככה. ככה זה מעדיף לשלם. יום, חודש או שנה? תלוי כמה זה מתחשב לך בעוצמות. אם אתה תוך יום מתחיל לעשות פעולה, ואתה פותר את הפחד, אז סבלת היום. אבל אם אתה קופה, או בורח ממנו, אם את היית חושבת שזה נכון, מה שאת אומרת עכשיו, היית מתקשרת ללקוחות כמה שיותר מהר. את אומרת, עדיף לי... כן, אבל את לא באמת חושבת, את אומרת, לא, עדיף לי לדחות את זה למחר, כי אני מפחדת פחות. נכון, ואז אני מפזרת את הפחד. נכון, אבל זה פחות, אבל זה מתפזר לך.
אבל זה רגעים, אבל זה פחות פחד, כי את כאילו מדחיקה חלק מהזמן, ואת כאילו זה מינונים יותר נמוכים. זה כאילו כמו לשלם בתשלומים. מה, אני גלוות אחת או בתשלומים? אתה אומר, לא, לא, בתשלומים. אם ריבית, אבל בתשלומים. זה גם, זה אותו דבר. זה לא תמיד לא, אבל בכל מקרה צריכה לשלם את זה. נכון, אבל בתשלומים. רגע, שהפחד משתק, אז הופכים את זה למוחלט, אין את האפשרי? פחד משתק פירושו שהאפשרי הפך למחויב. אבל לא מספיק מחויב, כי אם באמת היית חושבת שזה כל כך חשוב, היית קם עם השיתוק ועושה את הפעולה. לפעמים את מרגישה משותקת, נכון, כי לפעמים את מרגישה משותקת, אבל את כל כך מפחדת שגם הבן אדם משותק רץ. נכון? זאת אומרת שגם שאת אומרת הפחד משתק אותי זה כי את לא מספיק מפחדת. אם באמת היית מפחדת, לא היה לך את הזמן להיות משותקת. איזה משחקים לעצמאים האלה? מסביר לך, אם באמת אתה מפחד, אתה לא יכול להיות משותק. גם משותק על כיסא גלגלים הוא פתאום מוצא כוח לרוץ של שריפה. אבל אתה משותק, איך אתה רץ? אה, שריפה. אני אומר שיש משחק של החיים, והמשחק מורכב